שלום לכולם. אנחנו נמצאים ממש סמוך לקראת אחד מהזמנים החשובים והמיוחדים במשך השנה. אנחנו יוצאים לפני ל"ג בעומר. ל"ג בעומר זה החג של הפנימיות. זה החג שיש לנו הזדמנות באמת להחדיר בתוכנו, להחדיר בנפשנו, שמה שחשוב לנו בחיים זה הפנימיות. אמנם, תמיד המפגש הראשוני הוא עם החיצוניות, כי השלילה קודמת לחיוב, החיצוניות קודמת לפנימיות מצד המפגש הראשוני. אבל הפנימיות יותר חשובה. פנימיות מלשון פנים, חיצוניות מלשון חצי. אחרי שנפגשתי עם חברי וראיתי אותו וראיתי את גופו הגשמי, ואפילו הכרתי אותו היכרות ראשונית ושטחית, לאחר מכן, זה לא יעזור אם אני אמשיך לספור את שערות ראשו ושערות זקנו ונראה איזה אוזניים יפות יש לו. זה לא יחבר בינינו, כי החיבור האמיתי הוא חיבור בפנימיות, נפש לנפש, רוח לרוח, נשמה לנשמה. לכן המפגש הראשוני הוא רק עם חיצוניות, כי התפיסה שלנו היא מהפרטים אל הכלל, מהחוץ לפנים, מהחוסר שלמות לשלמות. אבל בסופו של דבר, החיבור האמיתי הוא חיבור בפנימיות. אותו דבר כלפי התורה. ולכן התיקון של הפנימיות, הוא צריך לעשות אחרי המפגש הזה, ורק לאחר מכן יהיה תיקון לחיצוניות, כך אומר בעל הסולם, מתוך אותה פנימיות, מתוך אותו תיקון פנימי. אנחנו רואים את זה בכל הרובדים, וזה לא הנושא המרכזי שלנו כרגע, ואנחנו צריכים להבין שיש לנו כאן הזדמנות מאוד מאוד מיוחדת להבין מה המעלה של פנימיות התורה. מה המעלה בכלל של רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, התנא האלוקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. רוצים קצת להבין איזה נשמה עצומה, איזה מעלה עצומה הייתה לרשב"י, וממילא לספר הזוהר הקדוש. ומתוך כך אנחנו רוצים להבין למה הספר הזוהר הקדוש הוא ספר הספרים של היהדות ושל העולם כולו. הוא הספר החשוב ביותר שקיים. ולכן אנחנו צריכים גם להבין למה דווקא ספר הזוהר הקדוש אומר כתוב בזוהר הקדוש בפרשת נשא, אומר אליהו הנביא לרבי שמעון בר יוחאי, בספרה הדן דהיו ספר הזוהר, בספר הזה שהוא ספר הזוהר יפקון בני ישראל מן גלותה ברחמי. עם ישראל יצא מהגלות ברחמים, רק בזכות זה תהיה גאולה. גאולה גימטריה אדם, גאולה זה בגימטריה מה, שזה גולה ביחד עם האות א' שהיא מייצגת את האות של אלופו של עולם. בזכות הספר הזוהר הקדוש, בזכות הפנימיות, תבוא הגאולה. זו התרופה. מה כל כך מיוחד בספר הזה? לכאורה אנחנו רואים שם דברים שלא תמיד מובנים, במיוחד בלי פירוש של בעל הסולם. אחרי שיש פירוש של בעל הסולם, אז הדברים הרבה יותר מובנים, ונראה גם בהמשך אנחנו רוצים גם להבין מה המעלה העצומה שבעל הסולם נותן לנו בלימוד פנימיות התורה, ובמיוחד בספר הזוהר הקדוש, פירוש הסולם על הזוהר הקדוש, נראה מה המעלה, איזה ייחודיות, איזה דברים מתוקים מדבש, שבזכות הפירוש העצום הזה של בעל הסולם, של הרב אשלג, זכר צדיק וקדוש לברכה, אנחנו יכולים לעלות מעלה מעלה ולהבין ולהיכנס לאותה פנימיות שאנחנו כל כך חפצים בה. כי ההשתוקקות, החשק של האדם הוא לחיצוניות, הוא לכל מיני רצונות גשמיים של מה יגידו עליי ומה יצא לי מזה, ושל כל מיני תאוות, ולכסף, ולכבוד, ואפילו לשכר בעולם הבא. אבל, ולפנימיות, אין לאדם כל כך חשק והשתוקקות לאהבה, לתת מעצמו למען הכלל, לוותר על הגאווה. בן אדם לא מוכן כל כך להשקיע בזה, באופן פשוט. אבל כשהוא מגיע לזה, כשאנחנו מגיעים לאותה נקודה, לאותה מטרה, אותה מטרה פנימית, שנקראת אהבה, שנקראת פנימיות, שנקראת כלים דהשפעה, שנקראת אהבת הזולת, אהבת הכלל, אהבת השם יתברך, אנחנו מבינים שזה מה שרצינו, אבל מאוד מאוד קשה לגשת לזה. אנחנו רוצים להבין למה זה ככה. ואנחנו רוצים להבין מה התוספת העצומה שבאה לסולם, הרב אשלג, נתן לנו בלימוד הזוהר הקדוש, ולמה החג הזה, ל"ג בעומר, הוא חג כל כך חשוב, ומה הסוד שלו. קודם כל אנחנו צריכים להבין את מעלתו של רשב"י. אומר, כתוב בגמרא מסכת סוכה בדף ממי,
ואמר חזקיה, אמר רבי ירמיה, משום רבי שמעון בר יוחאי, ראיתי בני עלייה והם מועטין. אם אלף הן, אני ובני מהן. אם יש, אני ראיתי שאין הרבה בני עלייה, שצריכו להגיע באמת לדרגות, לעולם הצילות, להגיע באמת לדרגות גבוהות ברוחניות, של קרבה להשם, של דבקות בהשם. אם אלף הן, אני ובני מהן. ואם מאה הן, אני ובני מהן. אם שניים הן, אני ובני הן. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן את המעלה העצומה של, של רשבי ורבי אלעזר בנו. ועוד כתוב, שם בהמשך אמר רבי ירמיה משום רבי שמעון בר יוחאי. אומר גם מסכת סוכה, רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. מיום שנבראתי עד עתה. אנחנו צריכים להבין שהספר הזוהר הקדוש, שהוא נשמת הדאורייתא, הוא הנשמה של היהדות, הנשמה של התורה, שרק דרך התורה, שהיא תורה זה מלשון יראה, מלשון הוראה דרך, רק דרך התורה אנחנו יכולים באמת להגיע לדבקות בהשם. והספר הזוהר הקדוש הוא הפנימיות של התורה, הוא הנשמה של התורה. כל השם רק לבושים, כשמדברים על רק לבושים שעוזרים ומסייעים ואמצעים כדי להגיע לאותה נקודה פנימית. אז האם צריך ללמוד את ספר הזוהר הקדוש? בוודאי. אין פה בכלל שאלה אם צריך ללמוד או לא צריך ללמוד. כל יהודי חייב ללמוד את הספר הזוהר הקדוש. כל יהודי. מאיזה גיל? אומר האדמור מקמרנה. אני מצטט את האדמור מקמרנה מספר נוצר חסד. רבי יצחק אייזיק יחיל ספרין מקמרנה. אומר ככה, לו עמי שומע לי בדור הזה, היו לומדים עם תינוק בן 9 שנים ספר הזוהר והתיקונים להגות. וכך היו רוכשים יראת שמיים במקום חוכמה חיצונית. עד כדי כך. ודאי שכל יהודי צריך ללמוד את ספר הזוהר הקדוש. זה ספר הספרים. כבר דיברנו על זה שבספר הזוהר עצמו, רבי שמעון בר יוחאי אומר, בספר עדן יפקול מן גלות הברחמה. אז מה? יותר מזה? אומר לך רבי שמעון בר יוחאי, אותו תנא אלוקי עצום, ש-200,000-300,000 איש עולים לציונו ולג בעומר, מכל הגוונים, מכל המינים, דתיים, חרדים, חילונים, ספרדים, אשכנזים, עולים חדשים, עולים ישנים, ילדים, ילדות, אנשים, נשים וטף, כולם עולים, כולם שמחים, כולם צועלים ורוצים להתחבר לתנא הקדוש. ומה הוא אומר? בספר עדן יפקול מן גלות הברחמה, בספר הזוהר הקדוש. עכשיו אפשר להתווכח, להגיד, כן, מבינים, לא מבינים, אבל תראו מה גדולי ישראל אומרים. כל גדולי ישראל כתבו על חשיבות הלימוד. אומר הרשש, יודע אני שבזכות ספר הזוהר הקדוש וכתבי הקבלה שהתפשטו בעולם, יצא עם ישראל לחירות, ובלימוד הזה תלויה גאולתנו. אומר גם אדמור מקמרנה בהסכמה על הספר באר אברהם, ואומר הארי הקדוש, שכל מה שבא בדברי חז"ל, עונש על מגלי סודות, זה היה בזמניהם. אבל כעת, בזמננו, זה בתקופת עוד הארי הקדוש, בזמננו בכלל, אחרי שבא לסולם, אז הדברים בכלל צריכים להפיץ את הדברים בהמון העם. אומר, אבל כעת שמחה וחדווה לפני השם יתברך לעסוק כל אחד בסודות התורה, בשווקים וברחובות, אבקשה את שאהבה נפשי, וללמוד בה, להאיר על נפשו הערה נפלאה מאור אינסוף. חיות אלוקות, אור נערב בהתגלות אלוקות. תלמיד החפץ חיים, הרב יוסף בן שלום מפוז'ין, אומר ככה, וכן אמר הגאון הצדיק רבי שלמה בלוך ז"ל, משם רבו, היה תלמיד של החפץ חיים ז"ל, שהלימוד ספר הזוהר אין שום הגבלה. והיה החפץ חיים מעורר לכולם שילמדו כל שבת את הזוהר של אותה פרשה, ואפילו לבחורים. חפץ חיים. אומר התיקוני הזוהר, אוי לאלו שלא רוצים ללמוד את הזוהר, מפני שהם מביאים לעולם עוני, מלחמות ואסונות. גם בעל הסולם כותב את זה מפורש, שבאמת כל המלחמות והשמד וכל מה שאנחנו רואים שאומות העולם האויבים רוצים לפגוע בנו, רוצים לחלותנו, זה הכל בגלל שלא עוסקים בחוכמת הקבלה ופנימיות התורה והזוהר הקדוש. אומר, הם עוסקים, כן, אבל ביום שהוא לא, בזמן שהוא לא יום ולא לילה. תכלס לא עוסקים. וגם הם עוסקים בגלל שזה מצווה, בגלל שזה חלק מהתורה, לא רוצים לא לעסוק בכלל, אבל לא מבינים את החשיבות. איך יכול להיות בעל שרוצה לאהוב את אשתו, נותן לה כל יום רק מתנות, אומר לה רק דיבורים, עוזר לה להכין אוכל, עוזר לה לעשות כלים, כל מיני מעשים, מעשים מצוינים, חשובים, אבל בלי שום רצון לשינוי בנפש, בלי שום איזה כוונה,
ומודעות ורצון לאהוב אותה מבפנים. איך יכול להיות? זה הפנימיות. ודאי שיותר חשובה מהחיצוניות. איזה שאלה בכלל? אומר החידה, רבי חיים דוד יוסף אזולאי, במורה באצבע, לימוד ספר הזוהר מרומם על כל לימוד אחר. הרב מביא משל, מורנו ורבנו, הרב אדם סיני שליטה, מביא משל, היום בדורנו, מה זה לא ללמוד פנימיות? כן, אומר, היה משל, למשל הייתה איזה אחת, איזה אמא אחת, רבקה, אז היא אומרת לבעלה, אומרת לו, יוסי, תעשה טובה, תמלא את האמבטיה, אנחנו רוצים לקלח את מוישי, מוישי הקטן, לקלח אותו. אני בינתיים מכינה ארוחת ערב, תקלח אותו. בקיצור, היא, טוב, עשה לו בינתיים חביתה וזה, עשה לו דייסה. היא אומרת, נו מה קורה? אומר, עוד לא התמלא אמבטיה. אומרת לו, מה זאת אומרת? מה, כבר חצי שעה? מגיע מרות, רואה אותו ממלא את האמבטיה עם פקק. כן, הוא לא יפתח את הברז, הוא מלא עם פקק. אומרת לו, מה קורה פה? אומר ככה, הרב, זה המשל, בן אדם שלא לומד את הפנימיות, אז ככה הוא ממלא את עצמו במים, במאה התורה החיים, רק בדברים שהם חשובים, ויש להם מעלה גדולה ועצומה וחשובים לאין ארוך, כמו הלכה וגמרה ושס ופוסקים ומשנה וכולי, דברים עצומים, שגם הם בעצמם מגלים לנו סודות עצומים, כמו שאומר הגאון מבין, כמו שאומר הרי הקדוש, שכל דברי תנאים והמוראים, ברזין דאורייתא סדרון ותקנון. זאת אומרת, הכל שם זה סודות. אבל אם אדם רק לומד את החיצוניות, בלי השתוקקות, בלי געגוע להבין את הנקודה הפנימית, אז הוא רק ממלא את האמבטיה עם פקק. אומר הרב, עוד משל, עוד להבין את הרעיון הזה, שזה באדם שזוחל לירושלים, רוצה מאוד מאוד להגיע לירושלים. דבר גדול, הוא מראה חשק ורצון וכיסופים גדולים להגיע לירושלים. ירושלים זה מלשון שלמות. אבל אם פתאום בא לידו איזה מרצדס ממוזגת, אומרת לו, בוא אחי, בוא תעלה, בוא ניסע לירושלים. אומר, לא, אני זוחל. תיסי, אני זוחל. אז מה זה מראה לנו? שהוא לא רוצה להגיע לירושלים. אם היה רוצה להגיע, היה עולה, נכון? אותו דבר כאן. אם לא היה לנו ספר הזוהר הקדוש מגולה, כמו שהיו תקופות, ולא היה פירוש של הארי הקדוש, ולא היה פירוש של בעל הסולם, והדברים היו סתומים וחתומים, והיה את הפחד להגשים את הדברים, אפשר להבין שככל שאדם יותר מתאמץ וזוחל, ובאמת מתייגע בנקודה הזאת, אז זה דווקא מראה על מעלה גדולה. אבל אם כבר יש לך פה, יש לך מול, בידיים, יעלומים כאלה, כמו ספר הזוהר הקדוש, עם פירוש הסולם, נותן לך סולם כל כך שאתה יכול לעלות בו שלב שלב ולהבין, עם תלמוד 10 ספירות, עם כל ההקדמות של כל גדולי החסידות ושל בעל הסולם, כדי להבין את הדברים מבחינה פנימית, להבין את הנשמה של התורה, מה באמת התורה רוצה לומר לנו ולהדריך אותנו כדי להתקרב לדבקות בהשם, אז לא נלמד. וזה לא מובן הדבר הזה. הבעל שם טוב הקדוש היה אומר לתלמידים שלו, לפני שאתה מתפלל, לפני תפילת שחרית, תפילת מנחה, תפילת ערבית, תלמד מאמר מהזוהר הקדוש. איך אפשר להתפלל בלי לימוד של הזוהר? זה הדרכה של הבעל שם טוב. אז אנחנו מבינים מכאן שאין פה שאלה האם ללמוד. כמו שאין שאלה, האם להניח תפילין, האם לשמור שבת, האם... זאת האמונה שלנו, וזאת התורה שלנו, ואנחנו מאמינים בה, ואין פה שאלה האם ללמוד או לא ללמוד. אלא כל השאלה עכשיו שצריכים לשאול, איך ללמוד, ומה המעלה, ואיך עושים את זה בצורה נכונה, ואיך עושים את זה בסדר נכון. זה פה השאלה. אבל אין פה שאלה האם ללמוד או לא ללמוד. זה צריך להוריד מהפרק בכלל. אנחנו רוצים עכשיו להבין מה מיוחד בספר הזה. למה לא מספיק רק ללמוד ספרי מוסר, או ספרי אמונה, או ספרי חסידות? כי הכל מושתת, גם ספרי החסידות, וגם כל ספרי הקבלה, גם אפילו כתבי הערים, בנויים ומושתתים על הזוהר הקדוש. הם לקוחים משם, כל ספרי המוסר, כל ספרי אמונה. אולי מספיק רק ללמוד את זה, כי זה הכל נובע משם. אז הסביר הרב שהזוהר הקדוש הוא ספר הספרים, והוא קודש הקודשים, ויש בו מעלה עצומה, שהוא פועל גם על התת מודע הנפשי כסגולה. עד הנקודה הכי עמוקה שיש בנפש האדם. עד הרובד הכי עמוק. אומר בעל הסולם, תראו דברים עצומים. אומר, בהקדמה לספר הזוהר, באות נונזיין, מכאן תבין את היבשות והחשכות שמצאונו בדורנו זה.
שלא נשמע כמוהן בכל הדורות שקדמו לנו. למה? למה יש את החשכות הזאת? למה יש את הבלבול הזה שאנחנו רואים? את הכפירה הגדולה? דברים שלפעמים אנחנו קוראים בעולם, אפילו לצערנו, מסביבנו, שאנחנו לא, אפילו לנו, שאנחנו לא, איך זה קורה לנו הדברים האלה? כל הרדיפה אחרי תאוות וגשמיות וכל המריבות והסכסוכים והלשון הרע והחוסר האהבה שיש. יש גם הרבה דברים מצוינים, אבל מה שאנחנו כן רואים, למה זה קורה? משום שאפילו העובדי השם שמתו ידיהם מהעסק בסודות התורה. זה אומר, אם היו לפחות עובדי השם יתברך עוסקים בפנימיות התורה, והמשיכו אור שלם אינסוף ברוך הוא, הרי כל בני הדור היו נמשכים אחריהם, וכולם היו בטוחים בדרכם שלא ייקשלו. ואם גם עובדי השם יתברך סלקו את עצמם מחוכמה זו, אין פלא שכל הדור נכשל בגללם. ואומר בעל הסולם, דבר באמת שקוראים את זה, ומי שבאמת כואב עליו לשמוע דבר, הוא אומר, מגודל צערי לא אוכל להאריך בזה. איזה צער היה לו, לבעל הסולם, הוא ראה את הדברים, הוא אומר, אני פה, יש לי פה את המפתח. תחשבו, בן אדם יש לו את המפתח לאוצר הגדול, ליהלומים, הוא רוצה, יש אנשים עניים, רעבים ללחם, יש לו, הוא אומר, בואו תיקחו, יש לי פה $1,000,000 ביד, והוא אומר, לא, אנחנו לא מאמינים לך. לא, אתה לא, אנחנו יש לנו דרכים אחרות. ואומר בעל הסולם, למען לאפשר לכל המון בית ישראל ללמוד את ספר הזוהר, ולהתחמם באורו הקדוש, וקראתי הביאור, הוא אומר, עשיתי ביאור בשם הסולם. למה? להורות שתפקיד ביאורי הוא בתפקיד כל סולם. אם יש לך עלייה מלאה כל טוב, מה אתה צריך? אתה נמצא פה למטה, יש לך, צריך לעלות למעלה. למעלה יש כל טוב, מגדל מלא כל טוב. מה חסר לך? רק סולם. לעלות בו, ואז כל טוב העולם בידיך. אמנם הסולם הוא לא מטרה בפני עצמו. כמובן שכל הספרים וגם התורה היא לא מטרה בפני עצמה. היא מטרה שנגיע למטרת הבריאה, לתכלית, להגיע לדבקות בהשם, להגיע לאהבת השם, שמתוך כך נזכה לקבל את כל השפע העצום, שפע אין סוף, אור אין סוף שהשם יתברך רוצה להטיב לנו, ואנחנו רוצים לעשות את רצונו. אבל אם לא תיכנס אל הסולם, איך תושלם כוונתך? איך תגיע לתכלית? איך תגיע? בשביל מה באנו פה לעולם? שרק משחקים. באנו פה לעלות בסולם הזה ולהגיע לתכלית. אז אומר, כן הדבר בביאור שלי על הזוהר, כי לבאר דבריהם העמוקים מכל עמוק עד סופם, עוד לא נברא הביטוי לזה, אלא עשיתי על כל פנים בביאורי זה, דרך ומבוא לכל בן אדם, לכל בן אדם אומר, שיוכל על ידו לעלות ולהעמיק ולהסתכל בספר הזוהר גופו, כי רק אז תושלם כוונתי בביאורי זה. ואומר בהמשך, יש את הוויכוח, האם כתב את הספר הזוהר קדוש רבי שמעון בר יוחאי, או הרב דיליון, רבי משה דיליון ז"ל, אומר, אמנם באמת לפי מידת עומק החוכמה שבספר, מדבר על ספר הזוהר הקדוש, אם הייתי מוצא בבירור שמחברו, לא רבי שמעון בר יוחאי ולא רבי משה דיליון, אם הייתי מוצא בבירור שמחברו אחד ממחת הנביאים, מ-48 הנביאים שהיו לישראל, היה זה מקובל על ליבי ביותר, אומר בעל הסולם, מלייחסו לאחד התנאים. אם היית אומרים לי שזה הנביאים כתבו את הספר הזה, והורידו אותו, את הסודות העצומים לעולם, הייתי, מה שנקרא, יותר רגוע, הייתי באמת יכול להבין שזה, כי זה ספר, אני רואה פה דברים עצומים. ומכל שכן, אם הייתי מוצא שמשה רבנו קיבל אותו מהר סיני, מהשם יתברך עצמו, אז הייתה שוכחת דעתי לגמרי. כי לא נאה ולא יהיה חיבור כזה. ולפיכך, כיוון שזכיתי לערוך ביאור מספיק, השווה לכל בעל עיון, להבין מעט מה שכתוב בו בספר, ואני חושב שכבר נפטרתי בזה לגמרי מלתרוח עוד ולהכניס עצמי בחקירה הזאת, כי כל משכיל בזוהר לא יוכל להסתפק עוד שמחברו יוכל להיות איש פחות במעלה מהתנא הרבי שמעון בר יוחאי הקדוש. אז זה פה בכלל מה לחשוב. כאן אנחנו רואים איזה מעלה עצומה אלה רשבי, ואיזה מעלה עצומה יש לזוהר הקדוש. עד כדי כך אומר שזה, הייתי יותר נרגם, הייתי מבין שזה מגיע משה רבנו. כמובן שהכל ניתן למשה רבנו במעמד הר סיני. גם התורה שבכתב, גם התורה שבעל פה. אבל רבי שמעון בר יוחאי הוא זה שהוריד וגילה את הדברים. ועוד כהנה וכהנה דברים שאנחנו אומר, שאלות בעל הסולם, מה רבי שמעון בר יוחאי אומר על כל אותם המונים, מאות אלפים שעולים לציונו, עולים לקברו? מה הוא חושב על כל האירוע הזה? שאלות בעל הסולם. אומר בעל הסולם,
רבי שמעון בר יוחאי מסתכל על הדברים, מסתכל על כל ההמונים ואומר להם, רבותיי, אחיי, בניי, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. אנחנו צריכים לדעת שזה מעלה עצומה להתחבר לצדיק, לרבי שמעון בר יוחאי, וכל מי שעולה זה מעלה עצומה, וזה מראה שהוא באמת אכפת לו מהפנימיות, וגם אם הוא לא מבין את זה, הנשמה שלו צמאה ורוצה להתחבר לדבר, לציון הקדוש במירון, ולנשמת רבי שמעון בר יוחאי, ולמעלת הזוהר הקדוש, ולפנימיות התורה. גם אם הוא לא מבין את זה. אבל אם יש לנו את הדברים בספרייה, בכל בית, בכל מחשב, היום אין שום בעיה, אדמור מעלמין מפיץ את הדברים, וכל תלמידי בעל הסולם, תלמידי הרבש מפיצים את הזוהר הקדוש, והרב שלנו עושה שיעור דף היום בזוהר הקדוש, כל יום, כל יום, שיעור למתקדמים, שיעור למתחילים, שיעור למתחילי מתחילים, 3 דקות ביום, שגם שולחים אותו, ודברים ממש מתוקים מדבש, מדהים. אז אנחנו לא, איך אנחנו יכולים לא ללמוד את הדברים העצומים האלה? ומי שלומד אותם, למרות שזה קשה בהתחלה, כאילו להיכנס, כמו שמישהו שהולך להתקלח, אז הוא מגיע עכשיו עייף וזה עכשיו להתקלח, הוא אומר, עדיף להיזרק למיטה לישון, אבל אם הוא מתקלח, הוא מרגיש רענן, הוא מרגיש הרבה יותר טוב, וגם השינה יותר מתוקה. אז אנחנו לא רוצים לישון, אנחנו רוצים להתעורר דווקא. אבל בוודאי שאנחנו צריכים לעשות את ההגיעה ואת המאמץ הזה, והיום הדברים מאוד מאוד פתוחים וברורים, וכל נפש מסוגלת להבין את הדברים האלה, רק צריך לפתוח את הספר וללמוד ולשמוע את השיעורים, את ההדרכות הנכונות, ולהתחבר לדברים העצומים האלה, שיכולים להועיל לתת תרופה לכל האנושות כולה, תרופה לכל עם ישראל. אנחנו רוצים להבין, עוד אומר בעל הסולם, שבאמת בתקופת רבי שמעון בר יוחאי, היו יכול, אומר יכולת במתן תורה, במאמר כיסוי תפח, גילוי תפחיים, בספר מתן תורה, אומר בעל הסולם, שיכולת שהיו תנאים יותר גדולים מרבי שמעון בר יוחאי, במעלתם. אבל רבי שמעון בר יוחאי הייתה לו נשמה מיוחדת, צד אור מקיף, שהוא קיבל רשות מן השמיים, להוריד ולגלות את הסודות האלה, שכל נפש תוכל להתחבר אליהם ותוכל להבין אותם ותוכל ללמוד אותם. וזה מעלתו העצומה של רבי, של רשב"י, שמתוכה הארי הקדוש ואחר כך בעל הסולם הביאו את הדברים האלה, ובעל הסולם בא ונתן לנו תורה מסודרת, מדויקת. ופה אנחנו רוצים להבין את הייחודיות של תורת בעל הסולם, של הרבה, של זכר צדיק קדוש לברכה. בעל הסולם עשה דבר עצום בעולם, באמת עצום. אנחנו רוצים להבין קצת מה הייחודיות שלו, של הדברים. ובאמת מי שלומד את הדברים, גם את התלמוד עשר ספירות, וגם את ההקדמות, וגם את כתבי הרבש, וגם את הדברים הנפלאים שהרב שלנו בא ומחדד ומעמיק ומדייק, יכול פתאום להבין איזה עבודת נפש עצומה ואיזה סודות עצומים יש פה. מצד אחד, כשמסתכלים על חוכמת הנסתר, על פנימיות התורה, יש את צד של חוכמת הקבלה. ויש את הצד שלה, נקרא לזה יותר החסידות, עבודת נפש, פנימיות התורה, שמדברת על נפש האדם. בא בעל הסולם, לקח את כל כתבי הארי, ואומר שם באחת האגרות, באגרות קודש, שכדי להבין את דברי הארי הקדוש, שהוא הכביא את הדברים והסתיר אותם, צריך להיות פי 2 מהארי, יותר קל להשיג את המעלה הזאת, מאשר להבין מה הארי הקדוש באמת התכוון שם. כי הוא כתב דברים בצורה של משל. אבא, אמא, זיווגים, פרצופים, אור, כלי. הרי לא מדובר פה על דברים גשמיים, מדובר פה על דברים רוחניים. בא בעל הסולם לקחת כתבי הארי הקדוש, ודבר ראשון נתן להם נמשל רוחני, בתלמוד 10 ספירות, כתב בצורה מדויקת, מסודרת, בסדר של קודם ונמשך, של סיבה ותוצאה, מהאינסוף, הסביר את כל ההתפשטות של כל העולמות, ואת כל התהליכים, כל הזיווגים, דעקה שנעשו, שהשתלשלו את העולמות, מהאינסוף, עד המשך של עולם אדם קדמון, והצילות, בריאה, יצירה ועשייה, עד העולם הזה, המקום של הנפרדות הגדולה, ואת כל העלייה חזרה מיטת הלילה, עד חזרה דבקות באינסוף, שפה זה כבר מצריך עבודה, עבודת נפש,
ועלת מן, עלת ביקוש מצד, מצדנו, עבודת נפש שלנו, יגיעה שלנו, כדי לפעול את הדברים, כדי לחזור חזרה לדבקות, לתיקון חטא אדם הראשון, ותיקון, ולהגיע חזרה לדבקות באינסוף, ודבקות בשם יתברך. וזה מביא בעל הסוהר בצורה מדויקת, מסודרת, שלב אחר שלב, כדי להבין את כל ההתפתחות, את כל אותם חוקים רוחניים, בצורה של כללים, של חוקים, כמו שיש חוקים גשמיים, יש גם חוקים רוחניים. יותר נכון, מתוך אותם חוקים רוחניים יש גם חוקים גשמיים. כי הרוחניות היא הדבר האמיתי פה. זה דבר אחד. ויותר מזה, זאת אומרת, גם סידר את כתבי הארי, גם עשה דברים בצורה מסודרת וברורה. אבל המעלה הגדולה היא שכל המושגים, כביכול, המשלים שכתובים בכתבי הארי, בא בעל הסולם ונתן את הנמשל הרוחני שלהם. יסביר מה זה כלי מבחינה רוחנית, מעבר לזמן ומקום. מה זה אור? לא מדובר על האור של הפלורסן, לא מדובר על אור השמש, מדובר על משהו אחר. והסביר גם איך הכל, לא רק בעולמות העליונים מבחינה רוחנית, מעבר לזמן ומקום, אלא הסביר גם איך הכל בא, מתראה בנפש האדם. כי העולם, האדם הוא עולם קטן. האדם, הנשמה של האדם היא תשקיף מעולמות העליונים. וכמו שיש חוקים רוחניים וכללים, שעל פיהם העולמות הרוחניים פועלים ומתפתחים ומתקיימים, ככה גם בנשמה שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו, היא פועלת לפי חוקים רוחניים. אם אנחנו רוצים להבין מהם כוחות הנפש, ואיך הם פועלים, ומהם החוקים הרוחניים שהאדם צריך לפעול דרכם כדי להגיע לדבקות בהשם, כדי להגיע לאהבת הזולת, לאהבת השם, כדי להתפתח רוחנית, חייב ללמוד את הדברים האלה. אם לא ללמד את הפנימיות, איך התפתח מבחינה פנימית? ומצד שני, זה מצד חוכמת הקבלה. מצד השכל הברור, השכל האמוני, אבל ההיגיון הברור והרצוף והפנימי שבעל הסולם נתן לנו. מצד שני, נתן לנו עבודת נפש מסודרת, מדויקת, על פי אותם שורשים, על פי אותם כללים, על פי אותם חוקים. הראה איך כל עבודת החסידות של הבעל שם טוב, שכל גדולי החסידות, הכל מסודר, מדויק, מובנה. וברגע שאתה מבין שהכל מדבר מצד נפש האדם, ונפש האדם פועלת לפי אותם חוקים, לפי אותם עולמות עליונים, אנחנו רואים את זה בבירור, איך הכל פועל, איך הכל מסתדר לפי אותם חוקים. בא הזוהר הקדוש, מלמד אותנו ומשלב לנו בין התלמוד 10 ספירות, בין כל אותם כתבים. בא בסולם הפירושו הנפלא, פירוש הסולם על הזוהר הקדוש, מסביר לנו איך הכל מתחבר ביחד. צד השכל הברור, המדויק, שפועל לפי אותם כללים, פועל לפי אותה אמת אלוקית נצחית. מצד שני, מחבר לנו את זה ללב, אוהב, להשתוקקות, לאש, אש של המדורה, של לג בעומר. שאנחנו כולנו נגיע לג בעומר, יש, כולנו מדליקים מדורות, זה נהוג בקהילות ישראל להדליק מדורה, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי. האש יכולה להיות אש של כעס ושל גאווה ושל השתוקקות מאוד מאוד עצומה לטומאה חס ושלום, ויכולה להיות אש של התלהבות פנימית עצומה עמוקה של ראותה דליבה, של כיסופים וגעגועים להשם יתברך פנימיים, לא רק מבחוץ. וכולנו צריכים להיות מכוונים לזה, ואנחנו צריכים להבין שבעל הסולם עשה פה שילוב בסדר ודיוק עצומים שחבלנו לפספס אותם. לפני שנה בלג בעומר אנחנו בקהילה התחלנו ללמוד דף היומי בזוהר הקדוש, שזה באמת חידוש גדול מאוד בעולם, לימוד יומיומי בספר הזוהר הקדוש. היה גם דף היומי לפני כן של לימוד הזוהר הקדוש, אבל לא בפירוש הסולם. יום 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 אחרי יום לומדים את הזוהר הקדוש מההתחלה עד הסוף. יש מי שיכול ללמוד את זה, את השיעור של למתקדמים, זה מצוין, זה דבר עצום. ממש יש שם, רואים דברים נפלאים שם, ברגע שלומדים גם את המוסר ספירות, ומי שלא, אז יכול ללמוד גם את השיעור למתחילים, שהוא נותן יותר את צד ההשקפה, את התובנות הפנימיות של ההשקפה, של האמונה, של יסודות האמונה, של יסודות הרוחניים, פחות מדבר מצד חוכמת הקבלה. אבל ודאי לכל, וראינו פה שכל גדולי ישראל, ואני רק אמרתי פה כמה ציטוטים בודדים, יש מאות ואלפים, באמת, מאות ואלפים, בלי הגזמה של ציטוטים מכל גדולי ישראל, הבאנו פה את הגאון מווילנה,
וכל גדולי החסידות וכל גדולי הרבנים שאומרים וחוזרים והאור החיים הקדוש ללמוד, כמה, איזה מעלה עצומה ללמוד הזוהר הקדוש, איזה מעלה עצומה ללמוד פנימיות התורה, איך אפשר לנצח את יצר הרע ואת כל כוחות הטומאה שמסתובבים סביבנו ובתוכנו בלי ללמוד את הפנימיות, בלי ללמוד את הזוהר הקדוש. וברגע שיש לנו את כתבי בעל הסולם ואת פירוש הסולם, אז למה שאנחנו נשאיר את הסולם במחסן ולא נשתמש בו ונעלה מעלה מעלה כולנו ביחד כדי להגיע לאהבה, כדי להגיע לאחדות, כדי להגיע לאהבת חינם, לאהוב את העבודה בחינם, ולא חס ושלום להיות בשנאת חינם שכל אחד שונא ורוצה רק לעבוד, אומר, אין לי בעיה, אני אלמד תורה, נעשה, להתפלל, לקראת תהילים, מה שצריך, העיקר שיצא לי מזה משהו, מה, בחינם? לשם שמיים? להקמה שכינתה מאפרה? מה פתאום? מה יצא לי מזה? גם אדם לא אומר את זה, ככה הוא מרגיש. ומי שלא, אשרה ואשרה חלקו. אתם יודעים, אצל הרמח"ל היה מסופר ככה, באגרות הרמח"ל, שהייתה מגפה. אז הרמח"ל אמר, קבר בבית מדרש, ישבו 24 שעות, בלי לזוז, במשמרות, בשיטת הכיסא החם, לומדים את ספר הזוהר ותיקוני הזוהר, עד שתיפסק המגפה. ידעו. עכשיו, אנחנו לא לומדים רק כדי, כן, אנחנו לא בעד תהילים נגד תהילים. זאת אומרת, אנחנו לא לומדים את הזוהר הקדוש כדי שהדברים יפטרו מבחוץ. אנחנו לומדים את הזוהר הקדוש בפנימיות התורה כדי שהדברים יפטרו מבפנים. כדי שנצא מאותה גאווה, מאותה אנוכיות, ונגיע לאהבה ואחדות וטהרה וקדושה, שנוכל להתחבר ביחד בלב אוהב. אבל בוודאי שכל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לאמן אותנו מסביבנו, שזה מתראה כמלחמות וכגויים ואומות העולם שרוצים להציק לנו, זה רק בא להוביל אותנו לחזרה בתשובה אמיתית פנימית, שנתעורר ונעסוק בדברים האלה, כדי שלא תהיה יבשות וחשכות שמצאונו בדורנו זה. להפך, שיהיה אור גדול. ולכן אנחנו רוצים, אחרי שדיברנו על המעלה העצומה של רבי שמעון בר יוחאי, ככה רק טעימות קטנות, שכדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק, כך אומרת הגמרא, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, ואנחנו בשעת הדחק, יצר דוחק עלינו ולוחץ אותנו, והאנוכיות והגאווה וכל המידות הרעות משתוללות. אנחנו רואים איזה דברים יש מסביבנו ובתוכנו, ואנחנו רוצים להיפטר מהם. איך עושים את זה? רק בכוח משותף, רק ביחד, רק באהבת חברים, באחדות. אבל אותה אהבה צריכה לנבוע וללכת וצריכה להתגלות מתוך דרך פנימית. ולכן אנחנו קוראים לכולם, אני קורא לעצמי, באמת, וכל אחד צריך לקרוא לעצמו, וכולנו צריכים להתעורר בדבר הזה, זה הזדמנות תמיד בלג ועומר להתעורר, ואנחנו רואים שאלוני שבת, וכל הרבנים, בכל ההרצאות שלהם, וכל השיעורים שלהם, בית הכנסת, ובין לבין, מדברים על המעלה של רבי שמעון בר יוחאי, על המעלה של הזוהר הקדוש, על המעלה של התנא האלוקי הזה בספר הזוהר, החיים להתעורר ולהבין שזו הזדמנות. הזדמנות ללמוד, ולהפיץ ולהתחזק מבחינה פנימית ולהבין שבזכות ספר הזוהר יפקון בני ישראל מן גלות הברחמה. אפשר לצאת מהגלות הזאת, אבל אנחנו לא רוצים להגיע למצב שזה יהיה לא ברחמים אלא באיסורים. יש דרך תורה ויש דרך איסורים, הבחירה היא בידינו. יש לנו כאן הזדמנות להתעורר ולהתאחד ובאמת לעצור רגע ולחשוב, יש לנו פה עכשיו דבר עצום ביד. דבר עצום שרבי שמעון בר יוחאי ובעל הסולם נתנו לנו, אנחנו חייבים לאחוז את זה בשני ידיים, וללמוד ולהפיץ ולהפנים וליישם, כדי שבעזרת השם נזכה כולנו לאהבה ואחדות בעם ישראל, ולאהבת השם ולגאולה שלמה. כל טוב.